כשאנחנו מסתכלים על הצלחה, אנחנו בעצם מסתכלים על פרויקט שלקחנו, ומה קרה שם, מה התוצאות. עבד, לא עבד, הצליח, לא הצליח, השגנו את היעדים שלנו, כן או לא. אבל רגע, יש דבר עוד יותר חשוב שאנחנו צריכים להסתכל עליו, זה ממה מורכבת הצלחה. והצלחה בנויה על בסיס של שכבות, יש שכבת בסיס ועליה יש שכבות אחרות, כמו מקצועיות, כמו ניסיון, כמו ידע, כמו סביבה, כמו משאבים שקיימים, כמו כל כך הרבה דברים שתלויים גם, אם אתם עושים פרויקט דוגמה ענק, זה לא הכל תלוי רק בכם ב100%, אבל הכי חשוב, הכי קריטי זה שכבת הבסיס. שכבת הבסיס היא נטו אתם, נטו את ונטו אתה. וכל יום אתם מזינים את השכבה הזאת במשהו אחר, באמונות, בהרגלים, בפעולות, במעשים, במחשבות, בעשייה, בחוסר עשייה, באופטימיות על המצב, בתחושות שיש לכם על המצב. כל דבר נכנס פנימה לשכבת הבסיס. אז תבדקו טוב טוב עם עצמכם מה אתם מזינים שם כל יום, מה נכנס שם כל יום. ואז תוכלו לראות איך אפשר לבנות את השכבת הבסיס הזאת בצורה שהיא המיטבית עבורכם. בהצלחה!